הדבר שמקרב אותנו זה השפה העברית. השפה העברית היא בעצם שפת הקודש, שאנחנו מבינים שכולנו הוא, מה אנחנו נקראים עבריים, אבל איך אנחנו יודעים שהצד השני הוא כמוני? זה שאני מדבר והוא עונה לי באותם אותיות. וכשהוא עונה לך באנגלזית או צרפתית, אז הוא לא חלק ממך. הוא לא. הוא לא החלק. כי הדברים האלה הם מה שמקרבים, מחברים בינינו. העברית ואותה שפה היא זאת שתחזיק גם את אותה גאולה. ותדעו לכם, כתוב בפירוש, הסתכלו בכל חז"ל, בכל המקומות שיש בהם תורה. למה יצאו ממצרים? למה? לא היה מגיע להם. כי ירדו כבר ל-50 שערים שכמעט אפשר לעלות מהם. חס וחליל. כי הם לא שינו את שפתם. אם אתה לא משנה את השפה וממשיך לדבר בה, אז אתה עברי, זאת אומרת, אתה כאן בכל העולם מעבר. גם הצרפתים וגם האנגלים וגם הצ'כוסלובקים והאוקראינים והביובים למיניהם. רק השפה העברית היא השפה שמחברת, כי היא שפת קודש. עכשיו, תדעו שבתוך מה שאנחנו חווים בתקופה הזאת, בכוח הפה, בכוח השפה העברית, אנחנו יכולים לבטל את כל הגזרות, וגם כמובן באחדות. אבל לא באחדות שננצח, שזה נונו. הם לא מתכוונים שאתה תנצח מישהו, כי הם הורגים אותך. הממשל הורג אותך. שר הביטחון הורג אותך. ראש השב"כ הורג אותך. ראש המוסד הורג אותך. הוא לא רוצה בחייך. עכשיו, אם אתה עדיין סומך עליהם, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תפנה אליי. תיגש אליהם. תיגש לרופאים, למזריקים, לרופאים הערביים. תיגש, תיגש לשם. אתה לא רוצה לראות. המראות שאתה רואה הם לא הגיוניים. איך יכול להיות, ואני שואל אתכם שאלת דעת, ואם אתם תענו לי עליה, אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הראשונה, מחבל כרגע ירה בחייל, באישה בהיריון, הוריד לחייל את הראש, לאישה בהיריון הוריד בסכין את העובר, ועוד ירה בשלושה ילדים, ועוד. מגיע איזה בחור שהשם שלח ואמר לו די להרג, דופק בו שני כדורים, והשלישי כבר נגמר לו, כי אז באים וקופצים על החייל שיורה על המחבל ואומרים לו די די די, לא צריך להרוג אותו. למה? ככה. מזמינים את החובש הפלוגתי. רוץ תטפל במחבל שהרגע ערף ראש